מי היה מאמין שהבחור התולה עצמו על חבלים וברזלים מטפס על הסלעים, הוא עמוס בן 80. תמיד מייעץ ועוזר, לא חוקר וחופר, בים ובאוויר, כוכבו מזהיר. בשקט ובודה, בהליכות נועם, הופך כל בעיה ממש לחוויה. חבר אמת, סבא למופתת, אוחז בית ואשף הסרט. עכשיו סגן אלוף במילואים, עמוס כהן, לשעבר טייס קרב, שלום לך. שלום. מטפל באבא, בחוקה ובדמוקרטיה, מלטף כל צמח בגינה, עובד וגוזם ברינה, בקיצור ללא גוזמה, מלא זכויות קרימון, ואני תרם, מצאתי בו חיסרון. אז מזל טוב, עדי מישי.